אמרתי, שנה טובה. שנה טובה? ומה זה חלש? חלש? אז מה חזק? לך תזדיין. איך תזדיין? איך תזדיין עם אמי? תזדיין, אוקיי. דיקי? כן! ערב טוב! לך תזדיין! לך תזדיין! לך תזדיין! תודה רבה. בבקשה, משהו יפה. תזדיין, חמוד. תזדיין גם אתה. יאללה, מה תזדיין? איך תזדייני? תודה. בבקשה. תודה רבה, לך תזדיין. לילה טוב לך, לך תזדיין. תודה רבה. אבירם? אבירם? מה? יפה בטלפון, אני רוצה לדבר איתך. אני לא יכול לדבר עכשיו, תמסרי לדש ושתלך להזדיין. אפרים, מה המצב? היי, המלך, התקשרתי לאחל לך, לך תזדיין, יא המלך. לך תזדיין. לך תזדיין. לך תזדיין. לך תזדיין. לך תזדיין. הלו אבא, מה העניינים? הכל בסדר, רק רציתי לאחל לך שתלך להזדיין. תמצוא גם בסבתא אסתר, טוב? אין בעיה. טוב, אז תלכו להזדיין כולכם, ולהתראות, ביי כמו שאומרים. לכי תזדייני. אוי, תודה רבה אחי, לך תזדיין, תמסור לכל המשפחה אחי, לאבא, לאמא, שילכו להזדיין. תודה מותק, ותמסור גם אתה, תמסור לאחותך שתלך להזדיין, ולאמא שלך שתלך להזדיין. ותמסור להם שאני אוהב אותם, ושלחו להזדיין, חבל על הזמן. מעולה אחי, מעולה, תמסור לכולם, ביי. יאללה מותק, ביי. שנה הלכה, שנה באה, אני...